שלום וברוכים הבאים לאופק כיף, והיום זה יום מיוחד כי זה סרטון הקומנטרי הראשון בעצם של הערוץ, אבל הוא עדיין זה לא הקומנטרי הרשמי, בגלל שזה עדיין לא ממש קשור למשחקים, כי היום אני רוצה לדבר על מוזיקה. כן, זה בהשראת The Maniac Gaming, Maniac PC, משהו כזה. הם העלו ל-FXP סרטון על מוזיקה, וקצת עשה לי חשק גם לדבר על זה, על מה אני שומע, מה כל מיני הערות שאני שומע שקצת ננסה להפריח אותם, מה אני אוהב וכל מה שקשור. אז קדימה, קודם כל דבר ראשון, מי שאומר שבישראל אין רוק ומטל, או שאין להקות טובות, או שעברית זה שפה לא, שלא מתאימה, או כל הדברים האלה, הוא טועה ממש, הוא טועה בגדול, והוא גם אומר את זה בגלל שהוא פשוט לא, או שהוא לא שמע, או שהוא לא, הוא לא מכיר, וזה רק מבורות אומרים דברים כאלה. כי אני יכול לתת לכם דוגמאות למלא להקות שממש מצליחות בעולם, שהצליחו גם, להקות שהיו בשנות ה-80 שהצליחו הרבה, להקות שמופיעות בחול, שבארץ בקושי מכירים אותם ובחול הרבה יותר מכירים אותם. יש מלא להקות טובות ששרות בעברית, וזה לא מהמיינסטרים כמו משינה, מוניקה סקס וכל אלה. אני מדבר על להקות, שפחות מוכרות בסצנה, כי הם יותר בחול. בוא נראה. מי ששמע על זה, יש את התוכנית, מין סדרה כזאת, קוראים לה Indie City, שזו סדרה שמצלמים להקה ישראלית, כל פרק, שפשוט מבצעת שיר שלה בתל אביב. בכל פרק בלוקיישן אחר מצלמים שיר של להקה כלשהי, ושם אפשר לראות שיש המון המון להקות טובות בישראל, להקות, אמנים, כל דבר שפשוט לא מכירים אותם, וזה חבל, כי הם ממש טובים, הם לא מביישים אף אחד, כמו שהרבה אומרים ש הלהקות הישראליות מביישות את ישראל ואת הרוק ואת המטל וכל זה. יש גם את פסטיבל המטל הכי גדול בעולם שנקרא וקן, ששם להקות ישראליות שולטות, בוא נגיד ככה, כמו The Fading שלקחו את הוואקן, ניצחו, שזה כמו אירוויזיון רק ללהקות מטל. The Fading שניצחו, המר קלט שניצחו, פיריום שלקחו מקום החמישי, ועוד מלא להקות שהשתתפו שם וזכו במקומות ממש טובים, מקומות גבוהים. וגם המטל בארץ יש לו קהל די חזק, קהל אמין, שהיה ניתן לראות את זה בעל שנת 2009 בהללויה, מי שהיה, מי שמכיר, שזאת אחת ההופעות, זה פסטיבל המטל הכי גדול שהיה פה בארץ, עם להקות ישראליות כמובן, לא עם להקות מחול. אז יש להקות טובות, בואו ניתן לכם כמה שמות שמי שירצה שישמע. יש את להקת ועדת חריגים שאני מאוד מאוד אוהב, שהם עושים פוסט פאנק, גראז' רוק, דברים כאלה, סרף רוק. יש את ג'ק אין דה בוקס, להקה ממש טובה, שהם עושים מין ניו ווירד אמריקה, פריק פולק, משהו מגניב, משהו ייחודי, מקורי, והם ממש לא מנסים לחכות את קוקו רוזי, מי שבקיר. עוד להקה, יש את סודה פאבריק, שהם גם עושים פוסט פאנק, סרף רוק, אינדי רוק, להקה ממש טובה. אין להם כרגע הרבה שירים, אפשר לשמוע אולי שני שירים שלהם, הם עוד מעט מוציאים אלבום, כמו ועדת חריגים שגם ממש בקרוב מוציאים את האלבום הראשון שלהם. יש את הלהקה שאני ממש אוהב, קוראים לה אומללה, שהם עושים אינדי רוק, אינדי פופ, אינדי טרוניקה.
הם ממש טובים, הם מירושלים, הם מצליחים בחול, הם כרגע, אני לא בטוח אם כרגע, אבל אני יודע שהם חיים בברלין, הם עושים שם, הסולן יותר נכון, עושה שם מוזיקה, הם מופיעים שם, הרבה אמנים ישראלים גרים בברלין, שזה כאילו מקום מפלט בכלל לכל המוזיקה בעולם, כל האמני אינדי ואמני האלקטרוניקה, הרבה אמנים גרים שם, כי שם בעצם יותר קל להביא את עצמך לידי ביטוי לדעתי, בתור מישהו שהיה שם. עוד מישהו שכדאי לכם לבדוק, קוראים לו אוריאל בוחר, שהוא מין שילוב של, אם אתם מכירים את סיגרוס, שזה פוסט רוק, אמביאנט ורדיואד, אבל רדיו אחרי אוקיי קומפיוטר, כאילו מיקי די ומעלה, שזה בעצם היותר אלקטרוניק רוק והאקספרימנטל של טום יורק. אז אוריאל בוחר הוא השילוב בין ג'ונזי לטום יורק, הוא ממש כאילו הילד שלהם. ויש את רוברט נוז, שזה גם להקה ממש טובה, הם די חדשים בתחום, הם עושים אלקטרוניק אקספרימנטל, והם צמד כזה נחמד עם טופים וסינדיסייזר מגניב, כדאי לכם לשמוע. אוקיי, רציתי לדבר על עוד משהו שמפריע לי, שמציק לי, שילדים ששומעים רוק ומטל, איך לא נעליב אותם? הרוק ומטל הפחות עמוק, בוא נקרא לזה ככה, ואם מישהו בטעות אומר להם שהלהקה שהם שומעים היא לא לטעמו או משהו כזה, שם מתחילים לרדת עליו ואומרים לו לך תשמע מזרחית וכל הדברים האלה. אותם אנשים שעושים את זה הם האנשים הכי מקובעים שיש. טוב, אז אם אתם שואלים איך אני התחלתי את כל הקטע הזה של של המוזיקה שאני שומע היום ואת כל הרוק שאני שומע היום, כל האינדי, כל הדברים האלה, זה התחיל, כן, זה התחיל שהייתי בארצות הברית ב-2007 בערך. התחלתי לשמוע שם רדיו, יש שם תחנת רדיו שהיא רק של רוק ומטל, קצת מטל, יותר גרנג' ואלטרנטיב רוק. ושם ככה התחלתי, סמשינג פאמפקינס, נירוונה, קצת לינקין פארק, כל הלהקות הרגילות האלה, כן, רגילות. ככה התחלתי, ומשם יותר התפתחתי לכיוון הקור, הפוסט-ארט-קור והמטל-קור. וגם הייתי הולך למלא הופעות, והייתי גם בסצנת המטל הישראלית. הייתי יודע הכל על המטל הישראלי. אם זה ללכת להופעות, אם זה לקנות אלבומים, אם זה להכיר את הלהקות בצורה אישית, להכיר ממש את האנשים, לדבר איתם, לראיין אותם ברדיו, ממש, הייתי יודע הכל. ובשנת 2010 בערך, הורדתי איזה סאונדטרק של סדרה שאהבתי, סדרה בריטית, קוראים לה קרואים, The In-Betweeners. ופשוט, מאז שהורדתי את הסאונדטרק שלה, אני איזה חודש לא הפסקתי לשמוע אותו. זה פתח לי את כל עולם המוזיקה שאני שומע היום, שזה ממש רחוק ממטל, וממה שהייתי שומע פעם, שזה פרוג וכל הפרוגרסיב רוק, פרוגרסיב מטל, כל הלהקות האלה. כל הסגנונות האלה, שבהיום אני שומע דברים ממש רחוקים מזה, והכל בזכות הסאונדטרק הזה, שהכניס אותי לעולם האינדי. לא נגיד איפסטרים, כי איפסטרים היום זה מילה גסה, וזה גם, זה מילה לא ממש נכונה. כי היום להיות איפסטר זה מיינסטרים. וזה כבר לא מגניב, כמו שאנשים חושבים. אז כן, נכנסתי ככה לעולם האינדי. היום אני שומע פוסט-פאנק, גראז' רוק, אינדי רוק, אינדי פופ, נויז רוק, נויז פופ, שוגייז, דרים פופ, דרים פופ הכי הרבה ושוגייז, פריק פולק, ניו וירד אמריקה, וויץ' האוז, אינדי טרוניקה, ראפ, אקספרימנטל היפופ, אקספרימנטל רוק. אלה הדברים שאני אוהב. מי שרוצה אני יכול גם לתת שמות של להקות, להמליץ, הדברים כאלה. ואני מקווה שהבנתם את המסר, שהאמנים בישראל ממש לא נופלים מהאמנים בחול. אז תודה שצפיתם, תודה שהקשבתם, מקווה שלמדתם משהו, שתיקחו איתכם משהו לחיים.